כיכר פריז בחיפה, מיצג זירת רצח. כל בעלי החיים שאנחנו מכניסים לצלחת שלנו, היו להם רגשות והם רצו לחיות. מסיבה לא ברורה, התעלמנו מהסבל שלהם והם לא נחשבים קורבנות עבורנו. ככה זה נראה אם היינו מתייחסים לסבל שלהם כמו שבאמת ראוי להתייחס לסבל של כל יצור חי. רצח פותח מהדורות חדשות, אבל רצח של בעלי חיים הוא נהיה עניין שבשיטה, הוא עניין יומיומי. אנחנו מדברים פה עם עוברי האורח ומנסים להראות, להסביר את הדמיון בכאב, את הזהות בזה שהקורבן רוצה לחיות, ובזה שאנחנו צריכים להתייחס להרג של בעלי חיים כרצח לכל דבר.